Миша, тут Белывин за садик, его. Что? Садик. Садик? Да. Где садик? Садик, садик. איזה בציבה? זה חלק בציבה, שזה מבוסס באדמה, וזה כאילו היו חופרים פה, היו מגלים את הכתובת על העץ. הגיע לאתמול, פה עושים קיצוצים, יושבים ואוכלים סרדינים. ופה קוראים תושבי העיירה מתחילת התהוותה, מתחילת קיומה ועד למלחמת העולם השנייה, עד לשואה. כל אשר מתו במיתה טבעית קבורים פה. האחרים שנהרגו בשואה קבורים במקום אחר, באתר השני, שהוא אתר ההנצחה של ליד הכפר ניב ירקב. וכמובן נבקר שם ונראה את זה. מה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות הוא, אנחנו מתכננים להקים במקום הזה איזה אוהל, כפי שהיו נוהגים אבותינו לעשות לזכרם. לא יעלה, אמא, אנחנו חייבים כל הזמן להתרחש. והתגדל שמי רבה, וילמד דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי, בחייכונו ומיכונו וחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריך הוא. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעולמה ואמרו אמן. יש לומר רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. כמצוות היהודים בכל הדורות אנחנו אמרנו קדיש יתום, ועכשיו נגיד אל מלא רחמים. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים את נשמתם של כל הזכרים הקבורים במקום זה, שלחו לעולמם בכל הדורות, בעבור שכולנו נותנים צדקה בעד הזכרת נשמותיהם בגן עדן תהי מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם ונאמר אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות האנשים בכל הדורות שהלכו לעולמן, בעבור שאנו כולנו מנדבים צדקה בעד הזכרת נשמותיהן בגן עדן תהי מנוחתן, לכן בעל הרחמים יסתירן בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתן הוא אדוני הוא נחלתן, ותנוחנה בשלום על משכבן ונאמר אמן. Одном. Розу? Така Місячкіна. А яка роза? От тут і Місячкіна. Як то ж її звати? Роза, вона жила до 5 літ тому назад. Виїхала, так. Виїхала, вона живе.
А казав, що вже вмерла. Ні, вона хвора. Хвора є. Вона хвора є, але вона живе і треба молитися тому. היא פוחדת, הפרה. רק שהיא לא תחליט שאת כתומה מדי. Ed.